עוברים להרצאתו של דוקטור חגי עמיצור, תושב בית רימון, שכן, והנושא הוא נושא הכנס, למעשה 2000 שנות גלות האומנם, אבל אנחנו גם מדברים על, למעשה על פקיעין כמשל לאותה אמירה שחגי בטח יצא להציג עכשיו. עד שהמצגת תעלה, אז קודם כל יישר כוח גדול לבנות לדברים שהם העבירו. אני רוצה באותה הזדמנות, אפרופו הדעות השונות והדברים, כמו שאמרו פה, זה דעתו של יצחק בן צבי. בין שאר הדברים שאני עושה, אני מוציא מדי שבוע דף שבועי שעוסק בקשר בין פרשת שבוע למקומות בארץ. ולפני שנתיים הוצאתי דף בעניין הזה של פקיעין, אז מי שרוצה את המקורות ואת הדברים וזה, אז הבאתי פה אוסף של דפים כאלה, חלקו ביניכם, ככה, אז אפשר את זה. בסוף הדף ישנו גם לינק, מי שרוצה לקבל את הדף מדי שבוע במייל, פשוט תיכנסו, תרשמו לקבוצת הדיבור ותוכלו לקבל את זה באופן אוטומטי. אז זהו, אז ערב טוב לכולם, אנחנו עוסקים באמת בעניין הזה של 2000 שנים, 2000 שנות גלות, אנחנו נמצאים כמעט ערב תשעה באב, ואכן בעקבות חורבן הבית השני נוצרה איזושהי תודעה, בעיקר בתנועה הציונית של עם ישראל החוזר חזרה לארצו, שכל דבר הוא בפעם הראשונה מזה 2000 שנים. בפעם הראשונה מזה 2000 שנים, ולכן נוצר איזשהו דימוי תודעתי שבו בעצם במשך 2000 שנים מאז חורבן הבית השני, לא התרחשו דברים בארץ ישראל או במרחב הגליל שבו אנחנו עוסקים, ואנחנו הערב ננסה בזמן הקצר שעומד לרשותי לראות את הדברים האלה. אז הזכירו כאן כבר את תקופת המשנה והתלמוד, ואכן בעקבות חורבן הבית השני ועוד יותר מזה בעקבות מרד בר כוכבא, ארץ יהודה חרבה, ירושלים חרבה, האזור הדרומי חרב, אסורה ישיבתם של יהודים בירושלים, ולכן מרכז הכובד היישובי עובר אל הגליל. בתוך המעבר הזה אל הגליל, שבאמת הופך להיות מרכז החיים היהודיים, ובמשך 800 השנים הבאות כמעט, כל דבר שיקרה בארץ ישראל, שקשור לעם היהודי, יקרה במרחב הגליל. אז הזכירו כאן את משמרות הכהונה, משמרות הכהונה שעוברות אל מרחב הגליל. אנחנו מכירים את פיוטו, את הקינה של רבי אליעזר הקליר, שמפרטת את המקומות שבהם ישבו משמרות הכהנים, וכאשר בודקים את המקומות האלה הם כולם מקומות גליליים. אנחנו מכירים את העניין של מעבר הסנהדרין אל הגליל, 5 תחנות, באושה, בשפרעם ובבית שערים, ציפורי וטבריה, מרכז ההנהגה היהודי עובר אל הגליל, כי יש פה חיים יהודיים עשירים, והחיים היהודיים העשירים האלה מביאים בעקבותיהם לכך, למשל, שארון הספרים היהודי שכולנו לומדים אותו, מעיינים בו, מסתכלים בו, הוא כולו ארון ספרים גלילי. המשנה שנחתמה בציפורי, בתוספתה שנחתמה בטבריה, והתלמוד הירושלמי בטבריה, ומדרשי ארץ ישראל תנאים והמוראים במרחב של הגליל, טבריה וסביבתה. ולא רק זאת, אלא אם נלך אל השפה העברית, הניקוד התברני, הניקוד שהומצא בטבריה, כולנו משתמשים בניקוד, חלק מאיתנו בוכים על זה שצריך לקרוא מפיקים ודגשים וכאלה ואחרים, אבל זה הכל המצאה של טבריה, לקחת את הדברים האלה, להפוך אותם לגרפיקה, כן, לסמלים. הפיוט והשירה שנכנסה לתוך הליטורגיקה, כולל למשל הקינות שאנחנו נאמר בחלקם בערב תשעה באב, הם פרי יצירה גלילית, חלקם פרי עבודתו של רבי אליעזר הקליר, רבי ינאי החזן, רבי יוסי בן יוסי, פייטנים בני העיר טבריה, שאפשר לתת הרצאה שלמה רק על המרחב הזה, אבל שוב, ההבנה שלנו שבמרחב הגליל, במאות השנים שלאחר חורבן הבית השני, בתקופה שאנחנו קוראים בשם תקופת המשנה והתלמוד, המרחב הגלילי הזה הוא מרחב מאוד מאוד פעיל. ישיבת ארץ ישראל, הישיבה המרכזית שנמצאת בטבריה, ישיבה שממשיכה לפעול עוד מאות שנים לאחר חורבן הבית השני ועוד אחרי תקופת התלמוד. רב סעדיה גאון למשל, שנולד במצרים, בפיום שבמצרים, במהלך נדודיו כאשר הוא לומד, אחת התחנות בדרך היא בישיבת ארץ ישראל בטבריה, הוא עובר דרך טבריה, ורק אחרי שהוא לומד כמה שנים טובות בטבריה, הוא ממשיך הלאה בדרכו לבבל, ובסופו של דבר התמנה להיות הגאון בבבל. העדויות שיש לנו לעוצמת היישוב היהודי של אותה תקופה, כי באמת היישוב היהודי זה לא יישוב בודד, אלא זה אזור שלם של מרחב יהודי מאוד מאוד, הייתי אומר, מאוד מאוד אינטנסיבי,
כך למשל מופיע בגמרא, למשל, על קדיש החוט שנתגלה על הדרך הראשית בין טבריה לציפור. יהודי מוצא קדיש החוט, עכשיו, כמו יהודי טוב, הוא לא יודע מי שחט, איזה שחט, איזה הכשר, איזה בדץ, איזה זה, איזה פה. אז הולכים לשאול את הרב אם אפשר לאכול או אי אפשר לאכול מהבשר הזה. ואז שואל אותו הרב, איפה מצאת את זה? אומר לו, על הדרך הראשית בין טבריה לציפור. אומר לו, שם אתה יכול לך בלי בעיות. בדרך הזאת הולכים יהודים ואין שום בעיות ואתה יכול לאכול את הדבר הזה. שוב, איזשהו ביטוי לעוצמת היישוב היהודי. הסיפור של טבריה, טבורה של ארץ ישראל, מבלי להיכנס כאן כרגע לעניין הזה, דעתו של ריש לקיש, זו הוצאה נפרדת בפני עצמה, שמרחב הגליל הוא בעצם ארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ ישראל מרחב הגליל, רוב היהודים. בקיצור, טבריה נמצאת בטבורה של ארץ ישראל, גם מבחינה גיאוגרפית, בגיאוגרפיה של חז"ל, הרצאה בפני עצמה. אם נמשיך הלאה לראות את זה, בממצא הארכיאולוגי, יש לנו ריבוי בתי כנסת והיעדר כנסיות מהתקופה הביזנטית הקדומה, מאות רביעית חמישית, רק משלב מאוחר יש לנו כנסיות שנמצאות במרחב הגליל, והזכירו כאן את הנושא של שימור השמות, ואכן במרחב הגליל עד עצם היום הזה, כ-95% משמות היישובים נושאים את השמות של היישובים היהודיים מימי הבית השני ומתקופת המשנה והתלמוד. גם שמות שבאוזננו הצברית הערלה המודרנית נשמעים כשמות בלתי עבריים בעליל. כמו סכנין, כמו ערבה, שזה מקומה של ערב, שהייתה היישוב היהודי הגדול ביותר בגליל התחתון, ולכן רבן יוחנן בן זכאי במשך 18 שנים עובר מירושלים לערב. אנחנו כולנו מכירים את רבן יוחנן בן זכאי, בעיקר בהקשר של היציאה שלו מירושלים ליבנה. אבל צריך לזכור שכשהוא יוצא מירושלים ליבנה, הוא בערך בן 100. שכן הוא מתלמידיו של הלל הזקן, הוא מתקופתו של הורדוס, הוא נולד בימיו של הורדוס, הוא בערך בן 100 כשהוא יוצא מירושלים ליבנה, הוא עשה כמה דברים בימי חייו לפני כן, בין שאר הדברים שהוא עשה, 18 שנים הוא יושב בערב. ערב זה המקום הראשון שאותו אספסיאנוס יבוא למחוק מעל פני האדמה, כאשר הוא יבוא לדכא את המרד הגדול, שכן זה היישוב היהודי הגדול ביותר כאמור והמשמעותי במרחב הגליל של אותם הימים. שמות כמו טורען, שלא נשמע לנו כל כך יהודי, אבל מוזכר במדרש בשיר השירים רבה על הפסוק יפה את רעייתי כתרצה, יפה כי נשות טורען שמיכו ולא נתנו מנזמהן לעגל. כפר מנדה, יושב לו אמורה בשם רבי יששכר מכפר מנדה, במקום נקרא בשם כפר מנדה. והרשימה הולכת ומתארכת, ועילות היא עיתלו, ועילבון היא עילבו, ונצרת היא נצרת, וקנה היא קנה, ומג'דל קורום זה מגד כרמים, ורמז הוא רמה, ופקיעין זו פקיעין. שימור השמות, אפשר לראות אותם בא לידי ביטוי בתוך המרחב הזה. יחד עם זאת, במאה הרביעית לספירה, שם תתחיל הדעיכה הגדולה של היישוב היהודי, בעקבות שלושה אירועים מרכזיים שקורים ומתרחשים. הראשון שבהם מרד, שנקרא בשם מרד גלוס, במשך שנתיים וחצי, יהודי הגליל מורדים בשלטון הנוצרי הביזנטי. בגלל חוקים ותקנות, זה תחילת התקופה הנוצרית, תחילת התקופה הביזנטית, והתגובה הנוצרית היא תגובה קשה וחריפה עד מאוד, ובעקבות המרד הזה פגיעה קשה, כולל חורבן, שאנחנו מזהים אותו גם בארכיאולוגיה, באתרים כמו ציפורי, במקומות כמו קצרין, ספר התורה של צינברי שנשרף, שמוזכר בתלמוד הירושלמי, ואתרים נוספים שאנחנו רואים אותם ומוצאים אותם במרחב הארכיאולוגי, במרחב הגיאוגרפי הזה. סיפורו של יוליאנוס, שלמרות שהוא בתחילת התקופה הביזנטית, הוא איננו מוכן לקבל את הנצרות, הוא מתנגד לנצרות ולנוצרים, הוא נלחם נגד הנוצרים, ומכיוון שהאויב של האויב שלי הוא החבר שלי, אז הוא תומך ביהודים עד כדי הבטחה ליהודים להחזיר אותם לירושלים, לבנות להם את ירושלים ולבנות להם את בית המקדש. אלא שיש לו בדרך איזה מלחמת עולם קטנה נגד הפרסים, והוא אומר ליהודים, עם כל הכבוד לכם, תחכו בבקשה עד שאני אחזור מהמלחמה עם הפרסים, ואז אני אעשה את הדברים האלה עבורכם. הבעיה הגדולה היא שהוא לא חזר מהמלחמה הזאת. הוא נהרג במלחמה, לפי המסורת הנוצרית, על ידי נוצרי שהרג אותו בגלל הפעולות שהוא עשה כנגד הנצרות, אבל התגובה השלטונית לקיסר הבא שיבוא אחרי יוליאנוס היא כמובן שוב החזרת החוקים נגד היהודים, דברים שקורים נגד היהודים ופגיעה קשה ביהודים. ובשנת 363, רעידת אדמה איומה שמחרידה את ארץ ישראל, הורסת אתרים רבים, בעיקר בצפון הארץ, מכיוון שמוקד הרעידה הוא באזור הצפון,
ומכיוון שמרחב הצפון הוא המרחב היהודי מאז המאה השנייה לספירה, רוב הדברים זה, רוב המקומות הם כפרים יהודיים, כמובן שהדבר הזה יתחיל להביא לדעיכה של היישובים היהודיים, וכך אנחנו מזהים אתרים שנעזבים, ניטשים, נחרבים, נשרפים, רעידת אדמה, בסדר? כל אחד והסיפור שלו, אותו מלנו כרגע את הזמן והאפשרות לעסוק בכולם. יחד עם זאת, התגובה היהודית, לפחות כך מסביר אותה דוקטור עוזי ליבנר שחפר וחופר בתי כנסת במרחב הגליל, כן? היא שכתגובה לדעיכת היישוב היהודי, היהודים דווקא בתגובת נגד בונים בתי כנסת ענקיים, כדי להראות אנחנו כאן, אין לנו כוונה ללכת מכאן, ואנחנו מתכוונים להישאר כאן, ובין אותם בתי כנסת גדולים ומפוארים שנבנים במאות החמישית והשישית לספירה, כלומר בשלב מאוחר יותר, בית הכנסת בברעם, שאנחנו יודעים שהוא שייך לתקופות המאוחרות האלה, ולא נכנס קשור לסיפור שלו, של ההקמה שלו וההעברה שלו, בית הכנסת בכפר נחום, שעל פי חפירותיה של פרופסור ג'ודי מגנס, שייך לפאזה המאוחרת הזאת, של השלבים המאוחרים של התקופה הביזנטית, בית כנסת גדול, מרשים, יפהפה, אבל שייך כאמור לאותה תקופה שבה דווקא היישוב היהודי הולך ודואך. אם תרצו, אחת הדוגמאות המדהימות זה בית הכנסת בחוקוק, שבעזרת השם ייפתח בעוד שנה וחצי, אני מקווה, גן לאומי שעתיד להיפתח, אולי, ובו שוב, שרידי בית כנסת, מאה שישית לספירה, עם, אתם רואים, מאה חמישית, בסדר, עם שלבים של תיקונים, ובבית הכנסת הזה רצפות פסיפס מהמדהימות ביותר שנתגלו, כן, הדברים האלה הורדו מהאינטרנט לכל אלה ששואלים, כי אתם יודעים שג'ודי מגנס מאוד רגישה, מאוד רגישה בעניין הזה של לפרסם את הדברים, אז כל מה שיש פה זה דברים שפורסמו, אז לא לקחתי שום דבר מדברים שהם אסורים. יש כבר כמה מאמרים, יש כבר כמה פרסומים שיצאו, פרסומים רשמיים, זה לקוח מתוך הפרסומים הרשמיים האלה, אתם רואים גם את האיכות של העבודה, גם הסצנות השונות שנמצאות, שהן סצנות מאוד מיוחדות, פילים, הפגישה אולי של שמעון הצדיק ואלכסנדר מוקדון, שמשון שנושא על כתפיו את שערי העיר עזה, זוגות של שואלים שבין הזנבות שלהם מחוברים לפידים, שוב סצנות מקראיות מחייו של שמשון, כלומר היהודים בהחלט יש להם עולם מאוד מאוד עשיר של אומנות ושל מרחב גלילי שנמצא, נכון שכמות היהודים הולכת וקטנה, נכון שכמות האתרים קטנה בהרבה יחסית למאה השלישית, אבל עדיין חיים יהודיים מאוד מאוד ענפים ומאוד מאוד מפוארים שנמצאים ומתקיימים כאן במרחב הזה. אז הנה אתם רואים את שואלי שמשון ואת שמשון שנושא את שערי העיר עזה. מה שמעניין כאן בבית הכנסת בחוקוק זה שלפחות לפי חלק מההצעות והממצאים, יש כאן שרידים של כמה שלבים, השלב המאוחר שלו הוא בית כנסת מהמאה ה-11 לספירה. דבר יחסית מאוד מאוד נדיר, בית כנסת מהמאה ה-11 לספירה, אנחנו מכירים מהכתובים טקסטים שמדברים על יישובים יהודיים במרחב, גם במהלך ימי הביניים, אבל יש מעט יחסית ממצא ארכיאולוגי שאפשר לייחס אותו באופן ישיר לנוכחות יהודית של ימי הביניים. אחד הדברים שאנחנו יכולים לראות שהוא מבחינת העוצמה היהודית והמעבר אל העולם הנוצרי שיבוא בעקבותיו, זה למשל הכנסייה הצלבנית הגדולה, אדירת הממדים הזו שנמצאת בציפורי, כנסיית סנטה אנה, שלוש אפסידות גדולות, מפוארות, כנסייה צלבנית באמת מרשימה ויפה, אבל מי שנכנס לתוך הכנסייה הזאת מוצא בתוכה שרידים ארכיאולוגיים, ובין השרידים הארכיאולוגיים רצפת פסיפס, עם כתובת שמצביעה על כך שבאותו מקום שבו הוקמה הכנסייה הזו בתקופה הצלבנית, בתקופת המשנה והתלמוד, עמד בית כנסת יהודי, שכן זה היה חלק מהרובע היהודי של ציפורי. בבקשה. בסדר? כתוב דחיר לטב, כן, זכור לטב, הכתובות הקלאסיות של כתובות ההקדשה, ולא רק זאת, אלא שיש שם גם כתובת מאוד מאוד גדולה על לוח שי שמדברת על הארכי סינגוגוס של ציפורי, כלומר כתובת הקדשה לראש בית הכנסת של ציפורי שנמצא שם באותו מקום, מה שמלמד אותנו שמה שבתקופה הצלבנית הופך להיות אתר צלבני נוצרי מאוד מאוד משמעותי מאוד זה, במאה השישית לספירה, חמישית, שישית לספירה, אנחנו עדיין נמצאים במרחב שבו הנוכחות היהודית
היא הנוכחות המשמעותית. דבר נוסף אפשר לראות במסורת הנוצרית שקיימת בכפר קנה. כפר קנה, אתר חשוב מאוד לעולם הנוצרי, שכן על פי המסורת הנוצרית, שם ישו עשה את הנס הראשון שלו. הייתה חתונה יהודית, כמובן חתונה מתרחשת בבית הכנסת. שנייה. בכפר קנה, חתונה יהודית, כמובן שחתונה מתרחשת בבית הכנסת, ולחתונה הזאת מגיע גם הבחור הצעיר הזה מנצרת, יחד עם אמא שלו. במהלך החתונה נגמר היין, ואז אמא שלו פונה אליו ומבקשת ממנו שיעשה משהו, הוא לוקח את כדי המים שנמצאים שם באותו מקום, מבצע נס, והמים הופכים ליין, נס החתונה של קנה, אתר חשוב מאוד לעולם הצליינות הנוצרית עד עצם היום הזה. לא ניכנס כרגע לדעות השונות במחקר הארכיאולוגי, היכן מקומה של קנה, סוגיה בפני עצמה, שהיא סוגיה מרתקת, יש לפחות 3 או 4 הצעות שונות לאיפה בדיוק המקום הזה של קנה. יחד עם זאת, במקום של קנה הנוכחית, בסדר? עומדת היום כנסיית הנצחה גדולה, שבה אתה נכנס, וכשנכנסים פנימה לתוך כנסיית ההנצחה הזו, אתה מוצא שם שרידים של בית כנסת יהודי מהמאות הרביעית חמישית לספירה, מה שאומר שאחרי שהאימפריה נוצרית, הקיסר נוצרי, העולם נוצרי, במקום הכי קדוש לנוצרים בגליל, עדיין יושבת קהילה יהודית. בית כנסת שנמצא שם באותו מקום. בוועידת ניקאה למשל, הוועידה הכנסייתית הראשונה של העולם הביזנטי, שמתקיימת בשנת 325 לספירה, המקום היחיד בעולם שממנו לא מגיע בישוף נוצרי, כי אין קהילה נוצרית, זה הגליל היהודי. במרחב הגליל אין בישוף שמגיע לוועידה הזאת של ניקאה. הנושאים הנוצרים הראשונים לא מבקרים בגליל. שוב, פרשייה בפני עצמה, הרצאה נפרדת. ובאותו מקום שבו נמצאת כנסיית ההנצחה הגדולה, נכנסים פנימה היום לתוך הכנסייה הזאת, יש שם שרידים ארכיאולוגיים, ובין השרידים הארכיאולוגיים, שוב, רצפת פסיפס עם כתובת הקדשה שאומרת, דחיר לטב, זכור לטוב, כן, מי שעשה את הטבלה הזאת, וכן, שוב, כתובת מבית כנסת יהודי שנמצא שם באותו מקום. אז הנה לנו דברים שאנחנו יכולים לראות אותם עד למאה השישית לספירה. הנוכחות היהודית בגליל ומרחב הגליל מביאים לסדרה של מדרשי גאולה, כלומר הם יוצרים את הציפייה אל הגאולה העתידית, וכך למשל אנחנו מכירים את זה כבר מתקופת המשנה והתלמוד, רבי חייא הגדול, רב שמעון בר חלפתא, שהיו מהלכים בבקעת ארבל וראו איילת השחר שבקע אורה, ואמרו כך היא גאולתן של ישראל. רב אליעזר הקליר, כאשר בפיוט שלו לחודש ניסן, אז הוא מדבר על כך שהמשיח יבוא מבקעת ארבל. ספר זרובבל שנכתב בשלהי התקופה הביזנטית, תחילת המאה השביעית לספירה, מדבר על כך שמלחמת גוג ומגוג תתרחש בבקעת ארבל, והוא מעתיק את פסוקי ספר יחזקאל אל בקעת ארבל. כלומר, המרחב הגלילי הופך להיות המרחב שהוא המרחב שאליו נושאים עיניים ומצפים. שער המזרח בארבל, שוב סוגיה מרתקת ומעניינת, בית הכנסת בארבל הוא בית הכנסת היחיד, כן, בוודאי בצפון הארץ, ואם לא בארץ כולה, שגם, כן, שהאבן כולה, שהשער, שהפתח כולו, הוא מונוליט. הוא אבן אחת שלמה. הוא לא בנוי משתי מזוזות ומשקוף עליהם, כפי שאנחנו מכירים בבתי כנסת אחרים, אלא הוא בנוי מאבן אחת שלמה. ולא רק זאת, אלא שמי שמסתכל שם היטב, יכול לראות שמשני צידי הפתח, לפחות בצד אחד רואים את זה ברור, בצד השני קצת פחות, היו עוד שני פתחים, וגם הם שייכים לאותו מונוליט, לאותה אבן אחת שלמה. המדרש מספר לנו על כך שכאשר ייבנה בית המקדש מחדש, שער המזרח יהיה בנוי הוא ושני פשפשיו אבן אחת של מרגלית. אתה מדבר על בניית בית המקדש, כלומר יהודי ארבל שחולמים גאולה, כבר מרבי חייא הגדול ורבי שמעון בר חלפתא בבקעת ארבל, בונים את בית הכנסת שלהם, הם בונים אותו עם מבט אל העתיד, אל הקמת בית המקדש והשער הזה שאנחנו יכולים לראות אותו. ואם חשבנו שהדבר הזה מסתיים בתקופת המשנה והתלמוד, אז בוא נראה את הגליל היהודי בימי הביניים. בגליל היהודי בימי הביניים, בוא נחלק את זה לשתי קבוצות אוכלוסייה. קבוצה אחת שידברו עליה בהרחבה, אז אני לא אדבר עליה בהרחבה. אלה המוסתערבים, אותם יהודים שנשארו לגור בארץ, מעולם לא עזבו אותה, נשארו לגור כאן. וכך הבאתי פה סדרה של מקורות, לא נעבור עליהם כי אין לנו את הזמן,
אבל אתם יכולים לראות בשנת 425 להיג'רה, שטר קנייה בטבריה, יש פה את השמות של האנשים, יש פה את התיאור של המקום, של מה הוא קנה ואיך הוא קנה, ואתם רואים את החתימה שנמצאת למטה, בעשור השני של חודש הוואל, שנת 425, והנה זה כל ההסכם וכל הדבר, כלומר יהודים והסכמים ותנאים ודברים שמתקיימים ביניהם. אם אנחנו מדברים פה על שום מכתבים, יהודי שעבר דרך ג'יש, עברתי באלגוש בבואי מטבריה, ונפגשתי עם רבי ישראל, מצבו הוא טוב, כלומר יהודי שיושב שם במקום, יהודי אחר שעובר דרך המקום, פוגש אותו, רואה אותו, והוא מתאר את המפגש שלהם ואת מה שאנחנו יכולים לראות. אם אנחנו נמשיך הלאה שוב דרך שטרות נוספים שיש לנו מהגניזה הקהירית, אתם רואים למשל, כן, את השם של הבן אדם, מבשר בן שלה, אל המתני, ואשתו גאליה בת שלימון אל דלתי, ממקום שנקרא בשם דלתון, בסדר? ואולי אלמה או אלתמן, שוב, לא נכנס כרגע לסוגיות של הזיהויים של השמות האלה. אז אפשר לראות כאן את השמות של האנשים ואזכורים מפורשים של אותם שמות, של אותם אנשים שחיים כאן במרחב הזה. אז הנה השטר הזה, אתם יכולים לראות אותו, בסדר? והוא נחתם בירושלים בשנת 1045, בשנת תו היצירה, בסדר? 1045, כלומר אנחנו מדברים על תקופה שבה אנחנו נדמה לנו שאין שום דבר במרחב הגליל, נדמה לנו שאין שום דבר בארץ ישראל, מסתבר שהיו. ואנחנו עוסקים כרגע במרחב הגליל, אז הנה אנחנו יכולים לראות את הדוגמאות האלה. במקרה הזה, שטר שנכתב, נחתם בירושלים. עכשיו תסתכלו פה ותראו, ויתנו על מבשר הסופר בן שלה וגאליה בן השלימון, אל בניסיה, כן, אל בניסיה, כמובן מישהי, מבניאס, והנה בית הכנסת, כנראה שנתגלה בבניאס, שוב חפירות ארכיאולוגיות, בכנסת מאותה תקופה, ואנחנו יכולים לראות את השרידים הארכיאולוגיים האלה, שגם הנה נותנים לנו איזושהי הצצה אל העולם היהודי הזה של אותה תקופה. בשנת 1083, שוב במגילה שנתגלתה בגניזה, מגילת אביתר, כן, מתוארת לוויתו של הגאון רבי אליהו הכהן, שנפטר בעיר צור, ומבקש בצוואתו, שיקחו אותו להר הגליל לדלתון, לוקחים אותו לדלתון, כדי לקבור אותו אצל רבי יוסי הגלילי, בכל ישראל הספידו, ואתם רואים כאן את העניין הזה. הדבר המעניין הוא שלדבר הזה יש לנו איזשהו המשך, יוסי סטפנסקי שנמצא איתנו כאן וייתן אחר כך הרצאה נוספת, אחראי להתעסקות, למציאה וזה של אבן, של כותרת, שנתגלתה בגוש חלב, בשכונה המזרחית, ועליה כתוב שזה המקום, כן, פה נקבר ראש ישיבת גאון יעקב. פורסם בזה גם מאמר בקתדרה, כך שאתם מוזמנים ללכת ולקרוא. יוסי אפילו הציע שאולי הייתה איזו תופעה של קבורה של ראשי ישיבות שחיו בחוץ לארץ, כי הוא חי בצור, אבל הוא מבקש להיקבר בדלתון בגליל העליון אצל רבי יוסי הגלילי, מה שמכניס אותנו קצת לתופעת המסורות של קברי הצדיקים, שגם הם קשורים להתיישבות היהודית. הנה מכתב מהמאה ה-11, ושוב אתם יכולים לראות את העניין הזה של השמות של המקומות. הנה שלמה הכהן מאיר דלתון, נוכחות יהודית שנמצאת במרחב הגליל. חתימה של מכתב אל הנגיד המצרי שנסמך בצפת, שוב יכול להיות שיוסי יתעסק בזה כשהוא ייגע בהמשך ההרצאה וההרצאה שלו היום. אתם רואים כאן את השמות של האנשים שחתומים על המסמך, בעיר ביריה הסמוכה למדינת צפת, בסדר? אז הנה לנו מביריה, ובעיר עין זיתון הסמוכה למדינת צפת, ובעיר אלמה. אתם רואים את השמות של המקומות האלה, יהודים שחיים בתוך המרחב הזה, בשמות של מקומות, ואלגוש, גוש חלב וכן הלאה. לתוך המרחב הזה גם יגיעו אנשים, תכף נדבר עליהם, למשל בתחילת המאה ה-13, בשנת 1211, מגיעה עלייה של בעלי התוספות, ביניהם רבי שמואל בן רבי שמשון משנץ, שמסתובב ברחבי הגליל ומתאר לנו דברים שהוא פוגש בדרך. אז הוא תייר, הוא יהודי שהגיע מחוץ לארץ ומתיישב בעכו, עם עליית בעלי התוספות, אבל הוא מסתובב במרחב הגליל, ואלה הדברים שהוא פוגש אותם. ומשם הלכנו לגוש חלב, ועמדנו שם ועשינו פורים, ושם יש אנשים טובים, בעלי חסדים, ובכל מקום בינינו שם, יוצאים ממנו יותר מבית בניינים לכבודנו. כלומר, הוא עובר במקומות שונים ברחבי הגליל, וכל כפר שהוא מגיע אליו, עם שיירת החכמים הזאת שמגיע מעכו, יוצאים לקראתם מאותם כפרים, כן, יהודים שחיים שם באותו מקום. במאה ה-14, אשתורי הפרחי כותב, גם הוא מדבר על זה, שמעתי כי בירושלים וגוש חלב היו קוראים את המגילה. כמה שנים לאחר מכן, רבי יצחק חילו,
כותב, גוש חלב רחוקה מעט מצפת, שם נמצא קהילה קדושה, כן, של יהודים עשירים, כמובן בגוש חלב. הם עושים מסחר גדול, שמן ויין, יש להם בית כנסת, יש שם בית מדרש, הם מחזיקים מספר רב של תלמידי חכמים, קברי שמעיה ואבטליון ישנם שם, ואתם רואים כאן את הרשימה של, של קברי הצדיקים, שהוא עובר שם ורואה אותם שם באותו מקום. אז הנה לנו, אם נלך אל המפה, אז אפשר לראות כאן את כל המקומות שיש בהם, את המגיני דוד האלה, אז אלה עדויות שיש לנו מימי הביניים על יישובים, את המפה הזאת הכין אלחנן ריינר, כן, גם כן במחקר שהוא עשה על מרחב הגליל באותם הימים. רבי משה בסולה שהוזכר כאן כבר, אז הוא, בכל המועד של פסח הלכתי בכבר, כבר מתחיל, הגעתי לצפת לשלום ולקחתי בית בעין זיתון, כלומר עברתי לגור בעין זיתים, בכל המועד הלכתי בכפר ענן, ומספר לנו שם, ושם קהל מוסתערבים כמו 30 בעלי בתים, אז הנה אנחנו רואים כאן את הרשימה והסיפור המפורסם של כפר ענן, של כפר חנניה והמחלוקת שיש להם עם... כן, על גבי המעיין והמים, עם התושבים של פרוד, ששוב לא כאן המקום לפרט את זה, כי אין לנו את הזמן. חוץ מהמוסתערבים, יש לנו יהודים שמגיעים בעלייה, עולים חדשים שמגיעים לארץ ישראל לאורך כל ההיסטוריה. שנמצאים כאן ומגיעים לכאן, כך למשל רבי בנימין מתודלה כותב לנו על אקו, ומשם יום אחד לאקרי היא אקו אשר הייתה בגבול הזה, והוא כותב ושם הנמל הגדול, ושם כמו 200 יהודים. זאת אומרת, בתוך העיר הזאת, עכו, באותה התקופה, 1170, אנחנו מדברים על שיא התקופה הצלבנית, שיא התקופה הצלבנית, לא היינו חושבים שיש שם, ובכל זאת יש נוכחות יהודית מרשימה שנמצאת שם. בכל ארץ ישראל הוא מתאר כ-1500 יהודים, מתוכם 200 בעכו, אז אפשר להבין את עוצמת הקהילה היהודית שנמצאת שם באותו מקום. רבי פתחיה מריגנשברג, שמספר לנו שהולך לחברון, אז כשהוא הולך לחברון, אמרו היהודים שבעכו, הם מספרים לו, תדע לך, תיזהר, כי שם בחברון המוסלמים המקומיים עושים שם כל מיני בלגנים וצרות, אז אל תאמין לכל דבר שהם מספרים לך וכל דבר שהם אומרים. רבי יהודה אלחריזי ב-1212 מספר לנו גם הוא על הקהילה, אבל בתור רב, אז הוא כבר מספר לנו שאלה שנמצאים בעכו, כולם ריקים עמי ארץ, אין בהם גודר גדר ועומד בפרץ, כלומר יהודים לא תמיד... לא תמיד הקפידו על הכל. אנחנו תמיד אומרים יהודים, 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 אבל אנחנו יודעים שהיום קוראים לזה על הרצף. יש יהודים מכל מיני סוגים, עם רמות שונות של הקפדה והתייחסות, אז יהודים, יהודים, אנחנו לא מדברים כרגע על... הרמב"ן למשל מספר לנו סיפור מאוד מאוד מעניין, שוב על ישיבת בעלי התוספות באקו. ישיבת בעלי התוספות באקו, בעקבות עלייתם של בעלי התוספות, הופכת להיות הישיבה החשובה ביותר בעולם היהודי. עד כדי כך שהרשב"א, אנחנו תכף נראה את זה, בחלק מהתשובות שלו כותב שמה שאני כותב לכם זה על דעת זה שחכמי עכו יסכימו איתי. כלומר, חכמי עכו הם הקובעים, והרמב"ן מספר לנו את הסיפור הבא. ודבר זה אני חידשתיו בילדותי, כשהוא היה ישיב בוכר צעיר, אז הוא אמר איזה דבר תורה, איזה חידוש גדול לפני ראש הישיבה שלו. וראש הישיבה שלו אמר לו, הנה אמת נכון הדבר, אמרו לו יופי של חידוש, אבל מקצתם אמרו שכבר ראה רבנו שמשון דבר זה ורמזו בתוספות לפי שכתב. אומר, יופי של חידוש אמרת, אבל תדע לך שכבר מישהו אמר אותו כבר לפניך, כתב אותו לפניך. אבל אף אחד לא מצא את זה בגוגל, כן? אבל אף אחד לא ידע בכלל בזה. ועכשיו הרמב"ן הגיע לעכו בסוף, כן, אתם יודעים שב-1267, וכשהוא מגיע הוא כותב, ועכשיו בעיר הזאת ראיתי את תוספות הארוכות של הרב רבי אלחנן, וכתוב בהן כלשון הזה. כלומר, מצאתי את המקום שבו כתוב החידוש הזה שאני אמרתי אותו לראש ישיבה שלי, אז הנה מצאתי אותו כתוב בישיבה, אם תרצו, הספרייה המרכזית של העולם היהודי של אותם הימים. הרשב"א שוב, אתם יכולים לראות, שואלים שאלה, לא יחתום בשום אדם, וכך אומרים, יורונו חכמי עכו משאלת כך וכך. כלומר, הקהילה שיושבת בעכו היא שאלה מאוד מאוד משמעותית, קהילה חשובה עד מאוד. ברשימה, שוב, ברשימות של... נושאים ותיאורי זה, אז בעמוק הרבי יונתן בן עוזיאל, כן, רשימה שצבי אילן המנוח כתב אותה ופרסם אותה הרשימה היא מ-310, ותראו מה הוא כותב, ועליו ציון יפה עד מאוד אבני גזית, והוא בניין חדש, נתעסק בבניינו ונשתדל הרב שם טוב גאון, הספרדי ממדינת שוריה, מדינת שוריה זה ממש לא, הספרדי כתוב מפורשות, אם הוא ספרדי אז הוא הגיע מספרד, שוריה זה קסטיליה, שכן, שוריה, שור, זה מבצרים. מה זה קסטיליה? קאסל. מדינת שוריה, זאת הדרך שבה הם קוראים למדינת קסטיליה של אותם הימים. מגיע אותו זה. דרך אגב, האיש הזה הוא אחראי לפירוש של הרמב״ם שנקרא בשם מגדול עוז.
כותב אותו, הוא כותב אותו, מתחיל אותו בצפת, מי שמסיים אותו בהמשך, לא ניכנס כרגע לכל הדברים, ואותו איש, אותו רבי שם טוב גאון, כן, עם הלועזים הנכבדים שהיו מצויים בעיר צפת באותו הזמן, כי היו שם מגדולי ברצלונה, או מאנשי ספרד, ומצרפת, ואשכנז, וריפת, ובעוונות נשארו אותם מעט מהרבה. אז פעם היו הרבה, והיום נשארו מעט. אז הנה לנו הדברים שאנחנו יכולים לראות אותו. מה? ריפת זה מושג מהתנ"ך, ריפת ותוגרמה, אזורים בטורקיה. דימשקי, כרוניקאי מוסלמי, מספר לנו על הילולה במירון, שמתרחשת, בסדר, באמצע אייר, והוא כותב, תסתכלו, כן, על מה זה, ומה שהוא כותב, שמי שמגיע אליה, כאשר יגיע יום בשנה, יתאספו אליה אנשים מבין היהודים, מן הערים הרחוקות והקרובות, והעיקרים וזולתם, שוב, עיקרים, עובדי אדמה, פלחים שנמצאים במרחב הזה, נוטלים מים אלה להרים, ולכן אפשר לראות שיש לנו יישובים יהודיים בימי הביניים בגליל, בסדר, אז רשימה, והרשימה הזאת היא אפילו לא רשימה מלאה, אלא רשימה שאנחנו יכולים לראות אותה בהחלט רשימה מרשימה בעניין הזה. אם נעבור רגע קצת לפקיעין, פשוט כדי לקחת את הנושא של פקיעין, אז פקיעין הוזכירה כאן, לא ניכנס רגע לה בהרחבה, אבל בשנת 1522 מזכיר רבי משה בסולה כותב, לפי רשימות המיסים ביישוב, במאה ה-16 היו בין 33 ל-45 משפחות, בשוט המאבי, כלומר בספרות השוטים של צפת של המאה ה-16 ותחילת המאה ה-17, מסופר על יהודים בפקיעין, כל מיני שאלות שעולות לדיון לגבי נושא של שמיטה, לגבי נושא של תרומות ומעשרות, כי זה יהודים שהם מאבדים את אדמת ארץ ישראל, וכמובן שהם מחויבים במצוות התלויות בארץ. אלה שהגיעו מספרד לא מכירים את הסוגיות האלה, ופתאום המקומיים האלה אומרים, רגע, פה זה סיפור קצת אחר, והמאבק שקורה ומתרחש אליהם, מי שרוצה לקרוא, אייל דווינסון, זה עבודת הדוקטורט שלו, כתב בהרחבה. בתף קוף ב' 1742, רבי חיים בן עטר, כן, אור החיים הקדוש, מגיע, כן, לעכו, הוא נמצא בפקיעין, יושב כאן פרק זמן מסוים. ב-1765, רבי שמחה בן יהושע, הכהן מזלזיץ', כותב, היו בכפר כ-50 יהודים בעלי בתים. העליות החסידיות שמגיעות בסוף המאה ה-18, עלייה ב-1765, ובעיקר זאת שעולה ב-1777, רבי מנחם מנדל מויטבסק, יושב בטבריה, והבית שלו נמצא שם, ואפשר לראות את זה, אז הוא מתיישב בהתחלה בפקיעין, וכך אמר, אם אזכה להיות בפקיעין שנה שלמה, אביא את המשיח, רק שהוא לא ישב שנה שלמה. היו זאבים, תקפו את הילדים של המקום, אמר, אם ככה, כנראה שיש פה סטרה אחרה, יש פה כל מיני כוחות רוע, לא רוצה לגור במקום, קם ועזב, אז מה לעשות? בגלל זה המשיח לא בא, כי אם הוא היה נשאר פה שנה, אז כנראה שהוא היה מצליח להביא את המשיח. ב-1789, אתם רואים שוב איגרת של חסידים על 20 משפחות, זה גם הדיווח שיש לנו מתחילת המאה ה-19, מ-1824. ב-1837 מתיישבים כאן ועוזבים, מפקד משה מונטיפיורי ב-1839, 75 יהודים ספרדים, והיהודים בפקיעין לא שלחו שדרים, אבל מפעם לפעם הם שלחו לירושלים, אז לכן הירושלמים שומעים עליהם, ואברהם לונץ מציין בלוח ארץ ישראל, שהיהודים בעיר, כן, בפקיעין, דמו לערבים בכל פרט ומנהג, מלבד חותמם. האף היהודי מסגיר אותם, האף היהודי מסגיר אותם שהם יהודים, ושהאנשים העבריות נראו בדיוק כמו נשות הדרוזים והנוצרים, והנה, אתם רואים, בשנות ה-70 של המאה ה-19, עדויות של נוסעים שעוברים כאן, אופטלקה ומשה ריישר, ולורנס אוליפנט שעובר כאן וכותב על 80 משפחות דרוזיות ו-40 משפחות נוצריות וכ-20 משפחות יהודיות. יחיאל מיכל פינס שעובר גם הוא דרך המקום הזה, מוצא כאן 87 יהודים. אלא 1893, מוישה דוד שוב, ראש פינה, יהודי גלילי, מתעסק פה עם כל מיני דברים בגלילי, גם הוא עובר כאן וכותב על 18 משפחות יהודיות. אלא 1895, הזכרנו את אברהם לונץ. 1922 מגיע לכאן יצחק בן צבי, וכך בעצם המקום הזה, הייתי אומר, עולה על במת התודעה היהודית. במפקד האוכלוסין ב-1931, 52 יהודים. ביולי 1938, מרגלית מספרת שהיא עברה תמיד לגלות חדרה, נאלצו לעזוב בעקבות האירוע, כן, שאביה כמעט נהרג, נשרף. 1942 חזרה לכפר משפחת זנתי, שנאלצה לעזוב שוב את המקום בתחילת מלחמת העצמאות, וחזרה אליו בתום המלחמה. אז לשאלה שאנחנו שואלים אותה, 2000 שנות גלות, האומנם? כנראה שלא. בגליל מעולם לא חדלה התיישבות יהודית, הייתה התיישבות יהודית. האם ההתיישבות היהודית הזאת הייתה בכל מקום בגליל? התשובה היא לא. האם בכל מקום שבו היו יהודים הייתה נוכחות יהודית במשך כל שנות ההיסטוריה? התשובה היא
כנראה לא. שכן אפילו במאה ה-20, בין שנת 1938 ל-1942, משפחת זנתי עצמה לא גרה כאן במקום הזה. כלומר, אי אפשר לדבר על נוכחות רציפה בלתי פוסקת של 2000 שנים. יחד עם זאת, הממצאים הארכיאולוגיים והתיעוד ההיסטורי שנמצא בידינו מצביעים על נוכחות ענפה ומרשימה של היהודים ברחבי הגליל מאז ועד היום. תודה רבה.